למה מניה טסלה היא מניה שנויה במחלוקת ולא חביבה במיוחד עבור משקיעי ערך? יצא לי עבור משקיעי ערך. אוקיי, טסלה, קודם כל נתחיל בזה שזו מניה שאני עשיתי עליה הרבה מאוד כסף בזמנו, ומי שמכיר את הערוץ הרבה זמן, לא חסכתי בלשתף נתונים על העסקה הזאת. היום המצב הוא קצת שונה, והשווי שוק שלה הוא כבר מתקרב לאזור הטריליון. אני לא סגור בדיוק על המספרים, כנראה באזור בין 700 ל-800 מיליארד, טסלה יושבת איפשהו שם. דיברנו בפרקים הקודמים על מהו שווי שוק. כלומר, טסלה היא בין החברות הגדולות ביותר בעולם, היא בעצם בטופ 10, היא תמיד נמצאת פחות או יותר שם, לפחות לפי הנתונים הכי עדכניים שקשורים לחודש יולי-אוגוסט 2023. יכול להיות שהסרטון הזה אתם תתקלו בו בעוד 10 שנים, אני לא יודע, אני עד כדי כך מתכוון להשאיר אותו הרבה זמן פה, אנחנו לא הולכים לשום מקום. בגדול, למה טסלה היא לא אהובה כל כך על ידי משקיעי ערך, או שהיא יוצרת איזשהו קונפליקט ביניהם? עכשיו, תבינו שהסיפור סביב טסלה, הדיון הוא לא על איכות החברה. כמעט כל המשקיעים שמסתכלים על טסלה, מסכימים שמדובר בחברה נורא נורא מעניינת. כלומר, המוצרים של הטובים, אהובים על ידי הקהל, אפיקי הצמיחה של המטורפים, השוק שנמצאת בו צפוי להשתנות בצורה מדהימה לטובתה, כלומר, לצמוח בעשרות אחוזים בשנים הקרובות, העולם הולך לחשמל, כנראה גם לאוטונומיה, וכו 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 וכו. הסיפור סביב טסלה הוא הסיפור של המחיר. בגלל שבמחיר הנוכחי אנחנו כבר קונים חברה שהיא נושקת לטריליון דולר. כלומר, הרבה מאוד ציפיות טובות מגולמות במחיר. ציפיות כמו זה שטסלה תישאר הרכב המוביל ביותר בקרב הרכבים החשמליים. זה, אני מניח שכל משקיע בטסלה מניח שזה מה שיקרה. אבל לא רק, בתוך מחיר המניה מתומחר גם הפוטנציאל האוטונומי. ובקשר לאוטונומיה, זו טכנולוגיה מאוד מאוד מורכבת, שאין לנו גם איזשהו case study לעשות עליו בעבר, אין הרבה חברות שעושות את זה בצורה מוצלחת ורווחית. כלומר, אנחנו לא יודעים איך הקהל יאמץ את זה, אנחנו לא יודעים מתי זה כבר יהיה ממש בשימוש מלא, ולא בכל מיני גרסאות כאלה ואחרות, כי היום עדיין אין מצב שאתם מזמינים מונית, נכנסים, אין אף אחד שמקבל אתכם, והוא שם אתכם במקום רחוק, מבלי שיש התערבות של בן אדם. זה עדיין לא שם, זה אולי החזון. וחלק מהחזון הזה מתומחר במחיר המניה, כלומר, בגלל זה החברה היא מאוד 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 יקרה, חברה מאוד גדולה. למרות שמבחינת המספרים שלה, הם היום עושים מספרים מאוד יפים, אבל הם לא מצדיקים עדיין שווי של טריליון דולר, כי אם אנחנו נשווה את זה לחברות אחרות ששוות טריליון דולר, אנחנו נראה שההכנסות שם הרבה יותר גבוהות, הרווחים שם הרבה יותר גבוהים, השוליים הם הרבה יותר טובים. שוב, טסלה ביחס לקטגוריה שלה, חברת אליט, לפחות לפי הנתונים האחרונים שיש לנו מהשנתיים שלוש האחרונות, חברה מצוינת. השאלה פה היא שאלה של תמחור. משקיע ערך מסוימים, כן? אני לאו דווקא 100% מסכים עם זה, אבל הם מקטלגים את טסלה כחברת רכב. ואם אנחנו מסתכלים על חברות רכב, אלה לא החברות הכי סקסיות שיש בשוק. מדובר על פורד, GM, מרצדס, חברות כאילו מאוד מוכרות, אבל השוק לא מי יודע מה אוהב חברות כאלה. למה? כי צריך המון המון כסף, זאת אומרת הרבה מאוד חובות כדי לטפל עסק כזה. זה שהיום המאזן של טסלה נראה טוב, זה אחלה, זה לא בהכרח מבטיח את מה שהולך להיות בעוד שנתיים, שלוש או בעוד 10 שנים. שולי הרווח של טסלה הם גבוהים הרבה יותר מהענף, אבל זה לאו דווקא מבטיח שזה יישאר ככה למשך זמן, כי אנחנו מכירים את השוליים בענף הרכב שהם הרבה יותר נמוכים. בגלל זה משקיעי ערך הם בעצם לא מסתכלים רק על הצד החיובי של מה אני יכול להרוויח, אלא גם על מה אני יכול להפסיד. כי אם פתאום השוק מתחיל להסתכל על טסלה כחברת רכבים, שנותנת רכב מצוין, שירות מצוין, טכנולוגיה מצוינת, אבל יש את זה גם לעסקים אחרים, השווי שלה ייחתך בצורה דרמטית ויש כאן בעצם הרבה מאוד מה להפסיד. מהצד השני, החברה כבר שווה נגיד קרוב לטריליון דולר. נכון שזה קצת פחות ובאחוזים זה משנה, אבל כרגע אנחנו לא ניכנס לחישובים מדויקים. אז בואו ננסה לחשוב כמה אנחנו כבר יכולים להרוויח פה. נגיד פי 5, אז החברה תהיה שווה 5 טריליון דולר. בנקודה שבה אני מצלם את הסרטון, אנחנו אפילו נרוויח פי יותר מ-5. כי מטריליון, השווי שלה יהפוך להיות 5 טריליון. אבל תחשבו, עדיין אין שום חברה בעולם שהגיעה לשווי של 5 טריליון דולר. אפילו אפל ומייקרוסופט ואמזון וגוגל הן הרבה הרבה, מאוד מאוד רחוקות מהשווי הזה של 5 טריליון. תחשבו איזה רווחים מטורפים צריך לעשות כדי להצדיק שווי כזה. אם המכפיל רווח בענף הטכנולוגיה בממוצע הוא 30, אז צריך לעשות רווחים שהם לפי דעתי באזור ה-160 מיליארד דולר רווח נקי, רווח נקי שנתי, וזו משימה נורא נורא קשה. ובענף הרכב שהשוליים שלך הם יחסית צרים, אתה צריך לעשות מחירות של לפחות פי 10 על הדבר הזה. זאת אומרת שהחברה צריכה להכניס טריליונים כדי להצדיק משהו כזה. בקיצור, הפוטנציאל רווח הוא קיים,
אני לא יודע אם משקיעי טסלה ירוויחו או לא, אבל כשאנחנו מסתכלים גם על מה אנחנו יכולים להפסיד ומשכללים את הכל ביחד, יש פה סיכוי לא קטן שאנחנו נשב עם מניה שלא עושה תשואה מי יודע מה טובה לאורך השנים, או אפילו מפסידה הרבה מאוד כסף. אנחנו לא צריכים להסתכל רק על מה אנחנו יכולים להרוויח, אנחנו גם צריכים להיות מודעים למה אנחנו יכולים להפסיד, ולפי דעתי במקרה של טסלה, או לפי הדעה של משקיעי ערך קלאסיים, יש פה גם לא מעט מה להפסיד. וזהו, זה ההסבר בגדול.